הבניין הזה אפשר לראות משהו שהוא דומה לבית המקדש, אותו המהנדס הערבים קוראים לזה יוספיה, אילו יוסף קבור פה, אנחנו זה יסף ונראה יוסף, זה הראש של עשיו, זה ציון פה שהם עשו. זה הפרשת שבוע, של שבוע הבא. כן, שזה הבא. זה חושים בן דן, שלא רצה שיהיה חילול השם, עשה מה שצריך. הוריד את הראש, בעזרת השם. אין מה לעשות, זה שפה שהם מבינים. עמודים לנצרות וגמרים תגידים. הבעיה נפטרה. חבר'ה, בבקשה, לפתוח פה שביל. חבר'ה. חזל אומרים, היינו יודעים מי זה יעקב, זה אברהם. אנחנו נלך ליעקב. אם אני לוקח את הרב,
הרב, הקברים אין למטה. זה קומה מעל. פה יש ציוני קבר. לא, לא. עולה נשמע מנועם ארנון. הרב יכולו לא לסדר, אנחנו לא מצליחים. מה? הנה, נועם היה למטה. אחר כך הוא יסביר לציבור, יספר ברורה. זה המקום הכי טוב. חזל אומרים.